ברוכים הבאים למיסטר צ'יפס, המקום הכי זורם בעיר. הכירו את יאיה. בין בדיחה לקבל בדיחה, בלי בדיחה. יאיה יושב בעמדת מיסטר צ'יפס לקחת. אתה רק רוצה לאכול המבורגר. הוא רק רוצה לאכול לך את הראש. איך מגישים המבורגר בחלל? למה אנחנו אוכלים ביצה במי מלח? מורה אחת שואלת את התלמידים שלה באיזה חודש פסח. המוטו שלו בחיים, צחוק הוא טעם החיים. זה וקטשופ. אופה, איזה אנרגיות טובות. מיסטר צ'יפס, נהנית? ספר לחבריך. לא נהנית? אנחנו לא מופתעים.